חברים, אתם רואים את הכמות סאבים שלי פה? מצוין. אם אנחנו מגיעים ל-95,000 מהסרטון הזה, סרטון הבא שלנו זה דירוג קבוצות, אני וארז, פה בימים הטובים. אז תירשמו לערוץ, ויאללה, בוא נתחיל. מנור סולומון הוא אחד השחקנים הכי חמים בעולם כרגע. הוא הפקיע 4 שערים ב4 המשחקים האחרונים שלו, כל גול בצבע, והכי כיף שהוא משלנו. ובסרטון של היום אני בונה את פולם של מנור במטרה אחת, לעשות 4 משחקים מנור ולהפקיע בכל אחד מהם. אז חברים, אני אומר את זה שוב, בבקשה תירשמו לערוץ, ה-100,000 באמת לא רחוק ואני מת להגיע אליו, אז תירשמו לערוץ, תעשו לי טוב על הלב, ויאללה, בוא נתחיל. אז השחקן הראשון שלנו לסרטון של היום זה לנו, שפורח מחדש בפולה, מצא את מקומו. פחות הלכנו בארסנל, עכשיו הוא בא לפולם והולך לו שם ממש טוב, הוא בעונה ממש ממש טובה. זה השוער שלנו. הגענו עכשיו לבלמים, והבלם הראשון שלנו זה דיופ הנהדר הצרפתי הזה, באמת בלם מצוין, נתונים פיזיים מאוד מאוד חזקים, בלם ממש ממש טוב של פולם, הוא הבלם הראשון שלנו, ובוא נביא עכשיו את הבלם השני. הבלם של הדיופ, אני חושב שאני אגיד את השם הזה טוב, אני חושב שאומרים את זה רים, או מקווה שאמרתי את זה טוב, אבל הוא הבלם השני שלנו, אמריקאי, אחלה בלם שבעולם. זה שאני לא אומר את השם נכון, זה לא אומר שלא רואה את המשחקים וכאלה. בגדול, פולם בעונה מופלאה, באמת, כולם פוגעים. אז זה הבלם שלנו, יאללה. בוא נביא אותו ובוא נראה איך הקבוצה נראית כרגע. אז הקבוצה שלנו נראית כרגע ככה עם לנו, דיוב ורים, אחלה הגנה שבעולם. בוא נביא את מגן ימין ומגן שמאל לסרטון של היום. מגן ימין, קני טטה שבא מיליון, אם אני לא טועה, אני כמעט בטוח שאני לא טועה, מגן מצוין. וממש מתחבר לו בפרמייר ליג ובכללי, כמו לכל פולם, ואיזה כיף שעובד לו, ואיזה כיף שמתחבר לו, ברוך הבא. מגן שמאל, האמריקאי רובינסון הנהדר, ברוך הבא, אתה משלים את מרכז ההגנה שלנו, יותר נכון, את כל ההגנה שלנו, כמו שצריך. בקישור, מה שהשחקן הזה עושה בפולם, מבחינתי, קחו את זה במה שקסמירו עושה ביונייטד, מבחינתי אותו דבר, רק בפולם, שחקן יוצא דופן ובפער הכי חשוב אצלהם בקישור, בוא, תגיע אלינו, ברוך הבא. שחקן הבא, הריסון ריד, סוג של מקליסטר, רק בפולם. שחקן שעובד, שחקן שקט וטוב ויציב. אחלה הריסון ריד, וולקאם. ועכשיו לפליימקר, ל-10, שביונייטד הוא היה על הפנים, אבל בפולם הוא צמח והתגלה מחדש. אנדרס פררה הנהדר, שדרך אגב, תראו פה על המסך, מאוד אוהב את מנור, מאוד מפרגן למנור כל הזמן. איזה כיף שהוא מצליח לו, ואיזה כיף שהולך לו, וזה שהוא בעד מנור, זה אומר שגם אנחנו בעדו, אז וולקאם, תעזור לנו ותן כמה בישולים פה למנור. צעד ימין, בובי ריד, ברוך הבא, אחלה שחקן שבעולם, תפס מקום של קבע בצד ימין של פולם, ויאללה, בוא תעזור לנו גם הפעם. והשחקן הבא שלנו, כל מה שאנחנו מדברים על פולם בכלל לא היה קורה, זה אדון מיטרוביץ' שהוא בפער עצום מעל כולם, באמת שחקן יוצא דופן שהשנה מתחבר לו בצורה לא שגרתית, לא רגילה בכלל, וכיף שמתחבר לו, אז אחלה מיטרוביץ', וולקאם. ולשחקן האחרון, לשחקן שבגללו בכלל קורה הסרטון הזה, אדון מנור סולומון, האגדי האהוב של כולנו, הילד הלאומי, המאמי הלאומי, תקראו לזה איך שאתם רוצים. מי שלא בעד מנור עכשיו, אני באמת לא מבין מה לא בסדר איתו, אני מאמין שכל מדינת ישראל בעד מנור סולומון, איזה כיף. הספסל היום, רונלדיניו, מיליטאו, נסטה, אמבפה, דה בריינה, נויר ופליקס. Ladies and gentlemen, it's match day. Ladies and gentlemen, it's match day. יאללה, משחק ראשון מתוך 4, להפקיע כל משחק גול אחד עם מנור סולומון. שזני, קומן, מרטינס, דיבאלה, פוגבה, אלן, דלגליש ורפאלאו. סבבה, מודד. פה במציאות, מנור! אופה! לך מנור! מנור! יואו! אבו. הנה מנור סולומון, יואו! מנור! איך מנור? וואו, זה גול של אלן. מנור! מנור! מנור סולום! יואו! מנור! מנור סולומון בשמאל, יו! יו, טוב לנו. טוב, מחצית! 1-0. לא הפקעתי גול עם מנור, אני חייב להפקיע את הגול הזה כדי להמשיך למשחק הבא. מה זה?
הנה מנור סלומון, יואו! מנור סלומון! זה אני מת. זה הגול הראשון! יאללה, למשחק הבא. משחק שני. נויר, ון דייק, דיאז. דינטלה, אה, דינטלה, וואי, הרבה זמן לא ראיתי אותו, אהלן. יאללה, נו. מנור. אימאלה. לך מנור סלומון! לך מנור, איי איי איי. הנה מנור סלומון! מנור סלומון! הנה הגול שלנו! כמעט כמו במציאות. יאללה, למשחק הבא. משחק שלישי. יאללה מנור. דונרומה, מלדיני, קולוקה, מבינגה, לקזט, אל עבריין. טעות. וואו, זה גול! זה גול! בוא מנור. בשמאל! יאללה, משחק אחרון. משחק רביעי ואחרון. קדימה, מנור סולומון חייב להפקיע במשחק הזה. תן לי יריב נוח, מצוין. גול אחד והצלחנו באתגר. קדימה. קטן עלינו, קטן עלינו. קטן עלינו! יו, כמעט את כולם. יו, מיותר. אימאלה. אימאלה. אימאלה, מנור! איי, איי, איי. נמיטרוביץ'! יו. יופי מנור! יופי מנור! יאללה! יופי מנור! יש! וואלה, הצלחנו את זה, זה היה הרבה יותר קל ממה שחשבתי. שימו לב לכמות המשחקים של מיטרוביץ' או של איזה שחקן שבא לכם כדי שתראו שלא רימיתי. זה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. מנור גם נבחר להיות מועמד לשחקן החודש בליגה האנגלית, מטורף לגמרי, אני אשאיר לכם לינק כמובן, תצביעו לו. תודה רבה לכם על הכל חבר'ה, דירוג קבוצות עם ארז, תירשמו לערוץ, בואו נגיע ל-95,000 סאבים, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה, ביי ביי.